שלום לכולם, פרשות תזריע מצורע תשפ"ג, תקציר פרשת תזריע, דיני היולדת, ציווי ברית מילה, דיני תומת לידה וקורבנות הטהרה, דיני נגעים, צרעת, בהרת, צפחת ועוד, מחלות הנובעות מקלקול פנימי או קלקול במעשה האדם, לדוגמה לשון הרע, סוגי קרחות ונשירת שיער עקב מחלות, נגעים בבגדים. תקציר פרשת מצורע, דיני טהרת המצורע לאחר הבידוד שנכפה עליו, מוכר למישהו מהקורונה? הוא מקריב שתי ציפורים, אחת מוקרבת ואחת משוחררת לחופשי. ספוילר, יש כאן עניין מעניין. הוא מתגלח לגמרי, כולל גבות, עוד קורבנות, מנחה, תנופה ועוד, והוא טהור. פעם הבאה הוא כנראה יחשוב יותר טוב לפני שידבר לשון הרע. אחר כך מפורטים דיני טהרת נגע הצרת למי שאין ידו משגת. דיני תומת נגע צרת בבית, אז לא היו ביטוחי נזק מים ומבנה. טיפול מכני במקום הנגוע, סגר, בדיקה, קורבנות וטהרה. ולבסוף, דיני תומעות אדם בגופו, זב, נידה וכו'. נקודה למחשבה. איך מציעה התורה לטפל בהשפעות המזיקות וההדבקה מחיידקים? עוד הרבה לפני גילוים על ידי האדם. החיידקים התגלו לפני כ-350 שנה. התורה נכתבה לפני בערך 3,340 שנה. פתגם מהפרשה. כלעומת שבא, בפסוק וטמאה שבעת ימים, בעל הטורים מגלה לנו שבבואנו, כמו גם בצאתנו מן העולם הזה, צריך שבעה ימים, שבעה ימים בלידה, ושבעה ימים ביציאתו של אדם מן העולם, ובלשונו, כל אומת שבא כן ילך, ובלשון ימינו, כלעומת שבא. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, בואו נלמד קצת צניעות וענווה מהרשב"ם, הוא כותב, כל פרשיות נגעי אדם, בגדים, בתים, אין לנו אחר פשוטו של מקרא כלום, ולא על בקיאות דרך ארץ של בני אדם, אלא המדרש של חכמים וחוקותיהם וקבלותיהם מפי החכמים הראשונים הוא העיקר. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, נידת דבותה, על פי הרשב"ם והאבן עזרא, לא מדובר על לשון נידוי, אלא המילה נידה מגיעה משורש נדד. לשון נדודה ומרוחקת מבעלה. טיפ שני, אישה כי תזריע וילדה זכר. אור החיים הקדוש מביא שזה רמז לכנסת ישראל והגאולה העתידה. ואם כנסת ישראל תזריע מצוות ומעשים טובים, אז ודאי שתוליד הדרגות העליונות. הוא מצטט חז"ל ממסכת סנהדרין על עוצם הפלגת הפלאות אשר יפלי השם בביאת הגואל אם ישראל יזכו על ידי מעשיהם הכשרים. בעזרת השם. במקום סרטון מומלץ, קובץ תמונה. מה מברכים כשרואים פני משיח במציאות? אפשר לשמור את זה במסך הראשי בטלפון, אנחנו מתקרבים לזה ברוך השם, בעזרת השם שיהיה בחסד וברחמים. תשובה לנקודה למחשבה. איך פותרת התורה את בעיית ההדבקה מחיידקים? הבסיס כתוב בפרשה, לפני כ-3,340 שנה, וכ-3,000 שנה לפני גילוי החיידקים על ידי האדם. אבן עזרא שהיה רב איש אשכולות וגם מדען, חי לפני כ-850 שנה, כתב על הבידוד הנדרש מהמצורע כי זו מחלה מדבקת, והטעם שלא יזיק בהבל פיו. גם הרמב"ן שהיה גם רב איש אשכולות וגם רופא, לפני כ-750 שנה, מאותה תקופה ממש, כותב ומוסיף כי ריחו והבלו מזיקים, כלומר גם רק התקרבות למרחק שממנו אפשר רק להריח, מדבקת. שניהם, תזכרו, חיו כ-400-500 שנה לפני גילוי החיידקים.